להשוויץ בזה שהיית משק דת, זה פשוט משעמם, זה לא מעניין אנשים. אז על מה את רוצה שאני אדבר? על מה אני רוצה שתדבר? יש לך כל כך הרבה הישגים. הכנסת שקיפות בוועדה לבחירת שופטים, העברת את חוק האזרחות, קואליציה ואופוזיציה בדיוק בגרסה שאתה רוצה. אתה עצרת את ההצטרפות של ישראל לאמנת איסטנבול, זה מטורף. יש לך כל כך הרבה הישגים, ועל זה אתה מדבר? אוריה, מה שבאמת חשוב לציבור לדעת, זה מה עשיתי בצבא.